שלום לכולם, אני פה עם יובל ארז ועם אורי דח מכיתה ד' באוסישקין. אנחנו נעשה היום עוד אימון ביחד. נתחיל בחימום, אחרי זה נעשה קצת עבודה על כוח, ואחרי זה נעשה קצת סללומים. בסדר, מוכנים? כן. אנחנו עושים כל תרגיל פעמיים. יובל יוצא ראשון, אורי אחריו. מתחילים בריצה קלה עד הבקבוק וחזור. צא. את יכולה לצאת, יובל. את יכולה לצאת, אורי. כל תרגיל פעמיים. תרגיל הבא, ריצה אחורית. מסתכלים אחורה שרצים אחורה. אל תעשו את זה מהר מדי, שיהיה לכם כוח. וצעדי רדיפה עם הפנים ושמה. רגל רודפת רגל, גם בהלוך וגם בחזור, פנים לשם. יופי. רגל רודפת רגל. עשינו פעמיים. קפיצות בשתי רגליים צמודות, כל פעם אנחנו עוברים משבצת. טיפה יותר גבוה, יובל. יופי, לכופף את הברכיים גם בעלייה, גם בנחיתה. יפה. אנחנו קופצים הלוך רגל ימין, חזור רגל שמאל. הלוך רגל ימין, חזור רגל שמאל. להחליף רגל בחזור. יובל? יפה, עכשיו אנחנו עושים שתי קפיצות ימין, שתי קפיצות שמאל. ימין ימין, שמאל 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 שמאל. כל שתי קפיצות מחליפים רגל, ואנחנו עושים הפסקה קטנה. אורי גם תקשור את הנעליים. ואנחנו עוברים לעבודה בזוגות. קצת כפיפות בטן. יובל עולה למעלה. עולה. צא. ואורי עולה להביא ממנו את הכדור. עכשיו אורי נוגעת עם הרצפה. ברצפה. ועולים עוד פעם. 2. אתה יורד למטה. תנסה לגעת עם הכדור ברצפה. למתוח אחורה ולגעת. יופי, אורי. ולהשאיר את הרגליים על הרצפה. יובל. ולעלות חזק. כמה עשיתם כבר? 5? נעשה 10. תעלה, יובל. כוח. גם ברצפה. תעלה. יופי. 6, 7, 8, 9, 10. יופי, מנוחה. אנחנו שכיבות צמיחה אחד לשני, מעבירים בימין, רק על ימין. ימין לימין. ימין לימין. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. עוברים לשמאל. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. תרגיל הבא, אנחנו מעבירים את הכדור. תראי להם הורים, מסביב ליד ומעבירים. סך הכל 5 מסירות. עם יד הזאתי ואחרי זה מחליפים. אני רואה שאורי כבר אין לה כוח. מאז שעברה להפועל רעננה. הפועל רעננה לא נותנים כמון. סיימתם 5 יד אחת? 5 יד שנייה? יאללה, 5 יד שנייה. סיימנו? עוד אחד. יופי, מנוחה. טוב, אנחנו כבר עוברים לעבוד עם כדור. סידרתי את הבקבוקים, קונוסים, כל דבר שיכול לשמש לנו בזיגזג. ואנחנו עושים פעמיים כל תרגיל. עובדים כרגע רק על הרגל החזקה, יובל. תדגים לנו. בעצם תצא, אין מה להדגים. עם ימין, כל הזמן מקיפים. רק רגל ימין. כל החלקים משתתפים. כרגע עובד על הפנים. עכשיו חיצון. מקיף ונותן פס מדויק לאורי.
בלי להפיל אף בקבוק. יפה, ורץ חזרה. ואורי עובדת על ימין. רק על ימין. עכשיו חיצון. עכשיו פנים. ופס ליובל. בלי להפיל בקבוק. צא. אחרי שנסיים את הרגל החזקה שזאת ימין בעצם, אנחנו נעבור לשמאל. בזוגות. יעבוד מצוין, מי שעובד לבד פשוט עושה אותו דבר, בלי למסור, חוזר חזרה והובלת כדור למקום. פס מדויק, ופעם אחרונה בימין. מסירה, אותו דבר, רגל שמאל, יובל. רגל שמאל, טיפה יותר קשה לו, הוא לא עובד עליה מספיק. כמה שיותר נגיעות. לא לקפוץ, אתה קופץ כמו חסידה. תעשה את זה רגיל. בלי לקפוץ. כמו שעשית עם ימין, בדיוק. מי שמתרגל את רגל שמאל, מן הסתם כבר יהיה לו יותר קל מאימון לאימון. נכון יובל? נכון אורי? כן. הלאה, רגל שמאל. יפה מאוד. באולינג. לא נורא, זה קורה גם לכל השחקנים והשחקניות בעולם. טוב, סיימנו פעמיים רגל שמאל. אנחנו עושים עכשיו גם ימין וגם שמאל. רגע, כל הזמן אנחנו עובדים על החיצון. זה אומר שאתה הולך לצד הזה, אתה הולך עם החיצון של שמאל, ולפה עם החיצון של ימין. שמאל, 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 עובד עם שמאל. שמאל, שמאל, שמאל. רגע, עצור שנייה. אורי, תראי לנו מה זה החיצון בנעל. החלק החיצוני. נכון. אז פה אתה עובד שמאל, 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 שמאל. עכשיו תימין. ימין, ימין, רק ימין, רק ימין. עכשיו רק שמאל. עכשיו רק שמאל. יופי. עכשיו רק ימין. ובוא נעלה טיפה קצב יובל. יופי. ופס מדויק לאורי. יפה. הלאה, חיצון, חיצון, חיצון. חיצון ימין גם. עכשיו חיצון שמאל, חיצון שמאל. חיצון שמאל, הפוך. שמאל עכשיו. עכשיו ימין. החוצה. כן. יופי. ושמאל. יפה מאוד. ופס. עוד פעם אחת נעשה את זה עכשיו יותר טוב כי אנחנו כבר יודעים. שמאל. שמאל. עכשיו ימין. אתה עושה הפוך יובל. אתה עושה הפוך. עכשיו שמאל. לפה שמאל בדיוק. ועכשיו ימין. יופי. מושלם. שמאל. וימין. פס לאורי. שמאל. פאול. ימין. שמאל. פאול על הכדור. זה עשינו פעמיים? כן, עשינו. סבבה, אז יש לנו עוד הובלה אחת. אנחנו עושים עכשיו הובלת אקורדיון בזיגזג. בזיגזג אקורדיון. טק, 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 טק. כמה שיותר אקורדיונים. לפחות 2 מצד לצד, יופי. בלי שיגע בקונוסים. יובל יעשה פעם אחת. פס. אנחנו עושים את זה גם פעמיים. יובל תעשה פעם. יפה יובל. טק, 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 טק. מה אני אומר יובל? יפה אורי. פס. תעשו עוד פעם כל אחד, אנחנו נעצור שנייה. ואנחנו מסיימים בתחרות קטנה. ביניהם כדור אחורה עד למקבוק. מי שמפיל את הקונוס, יש לו נקודה עד 3. יאללה. הלאה, 1. אני הייתי מלך הדיוק. מי שמפסיד, את שופך על השני את כל המים מהבקבוק. סתם, אני צוחק. עם הפס, עם השפיצי עושה. כן, כן. 2-0 יובל בינתיים. והאם נסיים את זה מהר? יפה, כל הכבוד אורי. שיהיה לכולם בהצלחה באימון זוגות.